הקשר שלנו עם ארגון שווה ישראל התחיל סביב עליית בני המנשה שהגיעו לעיר שלנו נצרת עילית, שהיום כבר שמה הוא נוף הגליל. העיסוק הזה בקיבוץ גלויות הוא לב הבירור של הדור שלנו. בארגון שווה ישראל עבדנו הרבה מול הרב, עם הרב חנוך, עסק ועוסק למעשה בהבאה של בני המנשה ובכל התהליך של החיבור שלהם כאן, ובתוך זה קיבלנו קהילה שממש ממש התחברה אל הישיבה, אל העיר, החייתה חלק מבתי הכנסת, אנשים מקסימים, החיבור מדהים, אהבת התורה, אהבת עם ישראל, הרצון להתגייס לצבא ההגנה לישראל, עם עדינות, עם עתיקות. והחיבור הזה, יחד עם תנועת שווה ישראל, גרם לנו לזכות הגדולה הזאת של ואהבתם את הגר, לזכות הגדולה הזאת של חיבורים מיוחדים, ולזכות גדולה לקלוט משפחות מקסימות שהוסיפו המון ברכה אל העיר שלנו ולגליל כולו. אני מאחל ארגון שווה ישראל שימשיך לעשות חיל ותהיה ברכת השם לכם.